אני בת 19, מקיבוץ בארי. הדבר הכי גרוע, חוץ מלשמוע את כל השמות של המתים והנעדרים והשבויים, הדבר הכי גרוע במיידי לא היה לשכב בחושך בממד, זה לא היה לשמוע את היריות, זה לא היה אפילו בזמן אמיתי לקבל התראות מחברי קיבוץ שלי, שמות שהכרתי מאז שאני מכירה את עצמי, מבקשים לעזרה ואף אחד לא בא. הדבר הכי גרוע בשבילי, חוץ מהמתים והשבויים והחטופים, זה הרגע שבו יצאתי מהבית כשפינו אותנו והיה חושך והייתי יחפה ודרכתי על זכוכית וראיתי את הפנים של אנשים מהשכונה שלי. פחד. פחד אלוהים. וראיתי פנים שהכרתי מאז שאני זוכרת את עצמי. כמו שאף פעם לא ראיתי אותם. דמעות. אנשים שגדלתי איתם. פחד. וזה להסתובב פה. רק הגעתי לים המלח. זה להסתובב פה במקום הזה ולראות את הפנים של חברי הקיבוץ שלי מנסים להצליח לקום בבוקר, להחזיק מעמד, לחייך מדי פעם. כל אחד והדרך שלו. וזה לאסוף את עצמי בכל בוקר. וזה לא הרבה בקרים, אבל בכל בוקר זאת הייתה משימה מאוד מאוד קשה לאסוף את עצמי. מה שקרה לנו היה מזעזע, אבל יש משהו שמאוד חשוב לי להגיד. מה שקרה לנו לא היה חדש, פשוט גרוע יותר. מפקירים אותנו שנים, שנים. אל תגידו כיפת ברזל, זה פלסטר. אל תגידו חיילים, זה פלסטר. זה פלסטר, הבן אדם גוסס, אתם מביאים לו פלסטר. בושה. בושה. ושנים אנחנו מדברים על זה. שנים. מפקירים אותנו. לכאן זה מגיע. זה לא היה חדש, רק גרוע יותר. וזה לא הדבר היחיד שהוא לא חדש, אלא רק גרוע יותר במלחמה הזאת. ואני מנסה למצוא את המילים, כי בכנות קצת קשה למצוא אותן עם כל הכעס והאבל שיש בתוכי כרגע. איך אני אמורה לקום בבוקר, אזרחי ישראל, פוליטיקאים, תושבי ישראל, חול, לא אכפת לי מי שומע, תקשיבו לי טוב. איך אני אמורה לקום בבוקר ולדעת ש4.5 קילומטרים מקיבוץ בארי, בעזה, יש אנשים שזה לא נגמר בשבילם. בשבילי זה נגמר אחרי 12 שעות, כי היה לאן להוציא אותי. אני בים המלח. מי שמדבר על נקמה, תתביישו. יש הרבה כאב, זה נכון. אני, אחרי כל מה שעברתי, כל כך הרבה כוחות אני מאבדת בכל פעם שאני שומעת את המילה נקמה. מה שאני עברתי, שאנשים יעברו את זה ולא יהיה מי שיוציא אותם. אי אפשר ככה, אי אפשר ככה, ולא, אי אפשר עוד פלסטרים. שואלים אותנו כל הזמן, אתם חושבים שתחזרו לקיבוץ אחרי זה? אתם חושבים שתחזרו לגור שם? בלי עוד הגנה, בלי עוד חיילים, בלי עוד זה? אל תגידו לי חיילים, אל תגידו לי הגנה, תגידו לי פתרון מדיני. כבר שנים אנחנו מבקשים פתרון מדיני. אני בת 19. יש לי חברים שנפלו בקרב כחיילים בימים האחרונים, שכשהם היו בגן הם ידעו מה הם רוצים להיות בצבא. שאני אגדל ככה את הילדים שלי? בושה! בושה וחרפה. שאני אגדל את הילדים שלי ואני אשאל אותם כשהם בני 5, תגיד חמודי מה אתה רוצה להיות בצבא? כמה אפשר? כמה אפשר לאבד? כמה אפשר לספוג? אנחנו, מי שיצא, אנחנו הוכחה חיה ומהלכת. ותאמינו לי, מי ששומע את זה, שאנחנו, זה עוד יכול להיות יותר גרוע. זה יכול להיות. מבחינתי, וזה הדבר שהכי חשוב לי להגיד כרגע, וזה ככה כבר שנים. כשמפציצים אותנו בטילים, בסופו של דבר זה דברים שעוברים לנו מעל הראש. לא הטילים, הטילים לא עוברים מעל הראש, הטילים נוחתים יפה באדמה, תאמינו לי.
ההחלטה להפציץ בטילים זה מעל הראש שלי. ביבי, חמאס, לא אכפת לי. מה שאני יודעת זה שבארי סובלת, נחל עוז סובלת, כפר עזה, שדרות ועזה. תאמינו לי שכל קסם 4.5 קילומטר מרחק, האדמה בבארי ובעזה רועדת בדיוק אותו דבר. בדיוק אותו דבר. אי אפשר, אי אפשר. עכשיו, אני יודעת שיש הרבה כעס על ביבי, כי אני מרגישה אותו. אני מרגישה אותו חזק מאוד, ברגעים שאני מצליחה להרגיש, כי בזמן האחרון זה קצת קשה. אני מרגישה אותו, כי כמה אנשים צריכים למות בשבילו? כמה אנשים צריכים למות בשביל האגו, בשביל האינטרסים? אין לי מושג אם כבר אמרתי את זה, אבל טילים, במיוחד בהתקפה האחרונה. כי אתם יודעים, לפני שהיו מחבלים, שמעתי יותר טילים מששמעתי ב-19 שנות חיים. בבת אחת. בבת אחת. בום, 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 בום. הרבה. הרבה מאוד. ומיד ידענו שזאת מלחמה. לפני מחבלים, לפני הכל. אנחנו תמיד הראשונים שיודעים, תמיד הראשונים ששומעים. שומעים אצלנו. ואני אגיד לכם שהטילים, מבחינתי, הטילים שמקים אותנו, זה מרגיש כאילו זה טילים שהממשלה שלי שלחה. כי זאת הממשלה שהפקירה אותי. כל שנות חיי. כל שנות חיי, ועכשיו מגיע הגרוע מכל. ואם זה לא הגרוע מכל, אלוהים יודע מה יהיה איתנו. עכשיו, זה נכון שביבי וביבי, ובאמת שאני מאשימה אותו ב100%, בהכל. זה נכון. הוא בחר לתת לנו לחיות ככה. הוא בחר לתת לנו כיפת ברזל במקום פתרון מדיני. והוא בחר גם עוד הרבה דברים אחרים. והדם שלנו על הידיים שלו. אבל זה לא רק הוא. הוא שורש של בעיה עמוקה מאוד, אבל זה לא רק הוא. אם המילים שלי מגיעות למישהו, תסתכלו טוב טוב פנימה, עמוק פנימה. תשאלו את עצמכם מה הערכים שלכם, תשאלו את עצמכם סביב כל מה שאתם רואים, איך הערכים שאתם יודעים שיש לכם נוגעים למה שאתם רואים. תשאלו את עצמכם טוב טוב, תשאלו את עצמכם למי אתם מצביעים, תשאלו את עצמכם מה אתם מבקשים ממנו. אני יודעת מה אני מבקשת. אני מבקשת שלום הוגן. אני מבקשת שהבדואים בנגב יקבלו עזרה כמו שקיבוץ בארי קיבל עזרה. וגם אנחנו לא מספיק, כי אין אזרחים באו לעזור לנו, אזרחים. הממשלה בשום מקום. ויש לי הרבה תודה על זה שיש לנו מלון בים המלח. אבל בשנייה כל אדם כאן היה מוותר על זה, אם זה היה אומר שהשבויים שלנו היו חוזרים. דרך אגב, מהממשלה פעמיים שמעתי התייחסות לזה שהם קיימים בכלל, מתנהגים כאילו הם לא קיימים. מפציצים ויודעים שההפצצה הזאת תעלה להם גם כן בחיים. החזרת שבויים, שלום, הגינות והוגנות. אם אין לכם את האוזניים לשמוע את מה שאמרתי עכשיו, אין תקווה. תעצרו טוב טוב, תשקלו את המילים שלי, תקשיבו. אולי לחלקכן הם יהיו קשים לשמוע, קשות. קשה לי לדבר, רואים? קשה לי לדבר. אולי לחלקכם המילים האלה יהיו קשות לשמוע. עם מה שאני עברתי בבארי, אתם חייבים לי את זה. אתם חייבים לי את זה. לא בקטע של אשמה. כולנו עוברים הרבה. קחו הפסקות. תטפלו בעצמכם, תשמרו על עצמכם, תשמרו על המשפחות. אבל אתם חייבים לי את זה. תשאלו את עצמכם למי אתם מצביעים, תשאלו מה אתם מבקשים ממנו, ואל תתפשרו. אם אתם נותנים לתקווה למות, אתם נותנים לתושבי עוטף עזה למות. שוב. אין לי עוד מה להגיד.